בית"ר ירושלים מפרקת את הפועל תל אביב. שוב בורחיאן, יש פה פרצה, בורחיאן רואה אותה ונכנס, כדור חזק וטוב. בורחיאן מול השער, יו, יקיר הזמיר לי, שמואל קיי, תן לי במוואל. בני סכנין היא בושה למדינה, ובני יהודה קבוצה של השכונה. הפועל לא שווה את המנגינה, כולם יודעים שהיא שונה מכל קבוצה אחרת שתמיד נפגוש, רק להפועל נרצה לתת בראש. מה לעשות, אני שונא את האדומים, לא יעצרו אותי גם 1000 סדרנים. מכבי חיפה אלופה בהחמצה, ואשקלון יש כזאת קבוצה? רגע, כאן בטדי יש פריצה, איזה גול ילה בית"ר, איזו קבוצה. כאן שמואל קיי המדווח הראשון, כתב קווים כמו מאיה חסון. מילה שלי הלילה לא תלכו לישון, יקיר יסביר לכם כבר הכל בפזמון. יאללה בית"ר ירושלים, הלב שלי צהוב שחור, איתך תמיד באש במים, גם בחור וגם בקור. יו, יקיר הסמיר לי, איזה קול בלי עין הרע. אוקיי, אני חולה ולא צריך תרופה, רק צריך שתהיה אלופה. איזו קבוצה, חבל לי על הזמן, כל גול פשוט מל מיליון. בלגן כאן, הפכנו כבר למאיר איינשטיין את האולפן, ועכשיו רק נותר לבקש. רוצה לשאול, יש למישהו אש? זה הזמן להדליק את המנורה, רק חסר עוד כפור למדורה. אוי שיט, יקיר הסמיר לי, תדליק כבר בלהיט. יאללה בית"ר ירושלים, הלב שלי צהוב שחור, איתך תמיד באש במים, גם בחור וגם בקור. הכל פשוט גול ענק של בית"ר. כל כדור שבועטים שחקני בית"ר לכיוון השער הולך פנימה. השיר הזה מוקדש לך בית"ר, כל השאר סביבך מיותר, ועכשיו תצטרפו להמנון, כי נשאר עוד פזמון אחרון. יאללה בית"ר ירושלים, הלב שלי צהוב שחור.